שלום. אנחנו נמצאים בתקופה קצת מבלבלת. מצד אחד, עם ישראל בצמיחה, בהצלחה, נפטרנו מהמגפה כמעט, ראשונים בעולם. מצד שני, טילים, אזעקות, ערביי ישראל מתפרעים, שורפים חנויות, בתי כנסת, מכוניות, משתוללים, מתפרעים. נורא. מה איך מגיבים במצב כזה? למזלנו יש מכתב שנשלח אלינו מלפני כמה אלפי שנים. כותב אותו ירמיהו, אומר שהקדוש ברוך הוא אומר לו תכתוב את זה, כי זה חשוב שישמר לימים רבים. וכך כתוב, על הימים שבהם הקדוש ברוך הוא שב את שבות עמו ישראל, מביא אותם אל הארץ והשיבתים אל הארץ שנתתי לאבותם וירשוע. באנו לארץ, כבשנו אותה, ואז אומר ירמיהו, אני רואה אנשים מפחדים. אני רואה אנשים שהם מניחים ידיהם על חלציהם. האם גברים גם יולדים? כך שואל ירמיהו. למה הם נראים כמו נשים יולדות? ככה ירמיהו מתאר את האנשים שמפחדים. יש לזה סיבה למה הוא מתאר את זה בצורה של גבר יולד. הסיבה היא, הוא אומר, כי זה את שרה ליעקב וממנה יבשע. זאת אומרת, זה כמו צירי לידה. הולך להיוולד פה משהו חדש. לכן, אל תירא עבדי יעקב נאום אדוני, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים, ושב יעקב, ושקט, ושענן, ואין מחריד. אנחנו עוברים פה תהליך של כמו לידה, נכון. זה לא נעים, יש קשיים, זה כואב, יש אפילו אנשים שמסרו את נפשם. אבל זה תהליך שבו עם ישראל עולה קומה אחר קומה, והולך אתכם קוממיות, שתי קומות. זה התהליך, זה מחייב אותנו להיות גיבורים, לא לפחד, לתקוף. ואני אומר את הדברים במיוחד לכוחות הביטחון, שעומדים עם ידיים רפויות, שוטרים, אחים. אתם בני דוד המלך, בני אברהם, יצחק ויעקב, גבורה, אומץ, תקו את הפורעים, שוק על ירך. זה לא הפגנה. זה אנשים שרוצים להשמיד אותנו, לחלוטנו, זה אמנת החמאס. תקו את עזה, מכה שלא יקומו ממנה. זה מה שצריך לעשות, כך אמר דוד המלך, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. אל תטפלו במקפות של משי, הם ינשכו לכם את היד, כמו שהם נושכים גם עכשיו. תהיו חזקים, תהיו גיבורים, ננצח אותם, בעזר השם, בקרוב, חזקו ואימצו.